שלום לכולם. היי, כאן יואב פנחס, מה שלומכם? אני נמצא כאן בדטרויט, מישיגן, בשכונה שנמצאת בצד המזרחי של העיר. אני נמצא פה בבית שאנחנו משפצים אותו לפליפ. זה אזור שכבר קנינו ומכרנו למעלה מ-20 עסקאות. בשכונה הזאת אנחנו מתמקדים בארבעה רחובות שאנחנו מכירים טוב מאוד. אז אני אראה פה את הצד החיצוני ואחר כך אני אכנס פנימה. אז מה שאנחנו יכולים לראות פה, שעשו פה גג חדש, החליפו חלונות, צבעו פה את כל הפייש, את כל הצד הלמעלה, הכל פה בשחור וחדש. אני אלך מסביב, יראה לכם את הגראז'. הגראז' היה רוס לגמרי, עשו לו דמו, הורידו את הכל וחידשו אותו לחלוטין. תראו איזה יופי, זה הגראז' אחרי תיקון. אני אוכל לשלוח בהמשך הפוסט תמונות של הלפני. הוא היה הרוס לגמרי, היה סופר פיישה מסביב בצבע שחור, החליפו פה את הגג. זה הצד האחורי של הבית, עשו פה גאטרס חדשים שזה המרזבים. למעשה הנה הדלתות מוכנות להתקנה. אני אכנס מהצד הקדמי של הבית ואני אוכל להראות לכם. הקבלן נכנס לכאן בסך הכל לפני 4 שבועות והוא אמור לסיים עוד 10 ימים. זו היה עסקה שהייתה יחסית מהירה. רק דקה, אז יש פה קצת רעש אבל אני אראה לכם. זה הבית, סיימו לעשות חידוש לרצפה, שפשפו אותה וצבעו אותה, חידשו את הרצפה, עשו חלונות חדשים. כמו שאתם רואים, צבעו את כל הבית, גירדו את כל הצבע הישן. הצבע מאוד מאוד חלק, ברמה מאוד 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 גבוהה. כאן יש לנו שירותי אורחים, הולכים לחדש פה את הטייג שעל הרצפה. כאן אנחנו יכולים לראות שעשינו מין בר כזה, פתחנו את החלון הזה, יהיה על זה משטח גרנית וזה סוג של בר. כאן הולך להיות המטבח, המטבח אמור להגיע ביומיים הקרובים לטובת התקנה. רצפה טייל חדשה, אני אעלה לקומה השנייה. תראו את המקום עבודה, הכל נקי ברמת העיקרון, מגנים על הרצפה. אוקיי, מכסים את כל הרצפה כדי שלא יהיה מכות מחומרי מהכלים שהם משתמשים בהם. זאת הקומה השנייה. זה בית שהוא 180 מטר, זה חדר שינה אחד, חדר שינה שני. איכות הצבע ואיכות העבודה היא ברמה מאוד מאוד גבוהה. אנחנו משתמשים קרוב ל... יש לנו 6-7 קבלנים בצוותים, הקבלן הזה עושה עבודה ברמה מאוד מאוד גבוהה, אנחנו מאוד אוהבים לעבוד איתו, הוא מתקתק עניינים. זה חדר שלישי, וזאת האמבטיה. האמבטיה כרגע לפני טייל, בעצם עשינו דמו, הייתה אמבטיה ישנה עם טייל ישן ומיושן, עשינו דמו להכל. הולך להיות פה טייל לכל הגובה, כולל טייל בפנים, כולל תאורה בתוך האמבטיה, תהיה לנו פה תאורה. כמובן וניטי כאן, וניטי כפולה. וזהו, הבית הזה ימכר בערך ב-160,000 דולר. אז כמו שאמרתי, סיימנו פה לא מעט עסקאות ברחוב ובשכונה. אנחנו מאוד מאוד מכירים את המחירים ואנחנו יודעים בדיוק בכמה אנחנו הולכים למכור את הבית. זה מאוד מאוד חשוב שנכנסים לעסקה שאנחנו יודעים בדיוק מה יהיה ה-comparables, מה יהיה ה-ARV ובכמה אנחנו נמכור. נמכור אותה, יש לנו פה גם עליית גג שאנחנו הולכים לסדר אותו כחדר. הם לא התחילו לעבוד עליו, התחילו לעבוד עליו בשבוע הבא. אנחנו מעריכים בין 10 ימים לשבועיים הם מסיימים את הבית ועלה למחירה. אז יהיו עוד עדכונים בהמשך. תודה.